שלום חברים, הפעם נסביר איך יכול להיות שמישהו ישנא אותך בגלל שאתה אוהב אותו. איך זה יכול להיות? אז יש הרבה מאוד סיבות, יש עוד סיבה, איך זה יכול להיות? אז יכול להיות שמישהו שונא בעצמו משהו. ואם אתה אוהב אותו במה שהוא שונא בעצמו, אז הוא ישנא אותך. מה הכוונה? נגיד שיש בחורה שהיא שונאת את איך שהיא נראית ואתה אוהב את איך שהיא נראית, אז יכול להיות שהיא תשנא אותך בגלל שאתה אוהב את איך שהיא נראית. למה? כי בגלל שהיא שונאת את איך שהיא נראית והיא רוצה להיפטר מאיך שהיא נראית והיא רוצה לשנות את איך שהיא נראית, אז היא חושבת שזה שאתה אוהב את איך שהיא נראית זה גורם לה להיראות לא טוב. כי בגלל שאת אוהבת איך שהיא נראית, אז אתה מחליש אצלה את הרצון להשתנות, לדוגמה. אז יכול להיות שבגלל שהיא שונאת את איך שהיא נראית, היא תשנא אותך אם את אוהבת איך שהיא נראית. אני אתן דוגמה נוספת. נגיד בן אדם שמעשן, והוא שונא את זה שהוא מעשן, והוא רוצה להפסיק לעשן, ואתה אוהב אותו ואת אוהב את זה שהוא מעשן. יכול להיות שהוא ישנא אותך בגלל שאתה אוהב את מה שהוא שונא בעצמו. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם שהוא מעשן, והוא לא אוהב את זה שהוא מעשן, אבל הוא רוצה לאהוב את זה שהוא מעשן. אז אם אתה תאהב אותו שהוא את זה שהוא מעשן, אז הוא יאהב אותך יותר. אם יש נגיד בן אדם שהוא לא נראה טוב, הוא שונא את זה שהוא לא נראה טוב, אבל הוא רוצה לאהוב את זה שהוא לא נראה טוב, אז הוא יאהב אותך אם אתה תאהב את איך שהוא נראה. אבל אם יש בן אדם נגיד שהוא שונא את, הוא שונא את זה שהוא לא נראה טוב בעיניו, אבל הוא רוצה להיראות טוב, והוא לא רוצה לאהוב את איך שהוא נראה, הוא רוצה לשנות את איך שהוא נראה. הוא לא רוצה לקבל את עצמו עם זה שהוא מעשן, הוא רוצה להפסיק לעשן. אז ברגע שאתה אוהב את זה שהוא מעשן, אתה הופך להיות האויב שלו, כי אתה בעצם נגד זה שהוא רוצה להפסיק לעשן. ולכן גם לאהוב מישהו צריך לדעת, צריך לדעת לעשות את זה בחוכמה. כי בן אדם יכול לספר משהו על עצמו, נגיד יכול להגיד, אני לא אוהב את הקריירה שלי, ואז אם אתה רוצה לגרום לו לאהוב אותך יותר, אתה צריך לשאול את עצמך, רגע, הוא אמר שהוא לא אוהב את הקריירה שלו, אבל מה הוא רוצה לשמוע? הוא רוצה שנגרום לו לאהוב את הקריירה שלו, או שהוא רוצה שנגרום לו לחשוב שהוא ישנה את הקריירה שלו? כי אם מישהו אומר לך שהוא לא אוהב את המקצוע שלו, ואתה תגיד לו, למה זה מקצוע טוב? יכול להיות שהוא ישנא אותך, יכול להיות גם שהוא יאהב אותך. לכן צריך לדעת מה הבן אדם רוצה, האם הוא רוצה בסוף לשנות את עצמו, או שהוא רוצה לקבל את עצמו. ותחשבו על זה. מידע נוסף יש באתר, למה מישהו שונא אותך, איך שנאה הופכת לאהבה, איך אהבה הופכת לשנאה, למה אנשים שונאים את מי שאוהב אותם, יש כל מיני תופעות מעניינות. איך להחמיא למישהו, איך לפרגן למישהו, איך לגרום למישהו לאהוב אותך. אפשר להסתכל באתר ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.